מדבר על אהרון ב10-20 השנים הראשונות. אני פחות קשור לתקופה של סיוון דיברה, של נטע וכך הלאה, המשפחה, הילדים, הנכדים וכך הלאה. השנים של בעצם ייסוד הקיבוץ הזה, השנים של מאבק שהוא לא ייפול, אלא שהוא יתפתח, שיתקדם, שיהפוך לבית. ואהרון היה אחד החברים המסורים, אחד החברים שהתחיל להזדהות הזדהות אישית עם הקיבוץ. במרוצת השנים זה היה בוחר, מפני שכל מה שקרה אחר כך בקיבוץ וכל הפגיעות וביקורות, הוא לא פעם הזדהה עם זה, כאילו זה הוא, כאילו זה יצירה שלו. ואני לא צריך לומר שקיבוץ זה לא חברה של מלאכים. ואני מוכרח לומר שזכיתי להיות בקבוצה שאהרון היה אחד מפעיליה, ואחד האנשים שהוביל את הבניין הזה. הערה שנייה, כמובן אני לא סוקר על המפעל, כל הדברים הידועים וכך הלאה. בניגוד לרוב היושבים פה, אני לא הכרתי בכלל את אהרון. לא ראיתי אותו אפילו דקה אחת בחיי, ולא קיבלתי את החומר ליד, אפילו לא ידעתי עליו פסיק אחד קטן. אני למדתי את אהרון דרך החומר שקיבלתי ליד. ומבחינה זו, יש לי אהרון שלי. ואם יש למישהו טענות כנגד האהרון הזה, כל הטענות אליי, בגלל שזה האהרון שאני הכרתי, דרך העבודה הדי אינטנסיבית שעשיתי על החומרים שקיבלתי ליד. אני רוצה לומר אולי שתי מילים על עבודתו של עורך. עורך הוא בדרך כלל הלחשן שמאחורי הקלעים. הוא לא צריך להזדהות ולא צריך לדעת שהוא קיים. והשחקן על הבמה הוא זה שמקבל את התשואות. במקרה הזה, הלחשן שלי היה אהרון. לפעמים הרגשתי שאני צריכה לשאול אותו, זה בסדר? לפעמים שמעתי אותו כועס, הוא אמר, למה את מכניסה את זה? זה לא לעניין בכלל. לפעמים, ההפך, הוא דווקא רצה שאני אכניס דברים. האהרון שאני הכרתי הוא אהרון שאין לו בין השורות. הוא אמר ברחל בתך הקטנה, והוא עשה מה שהיה צריך להיעשות. כשאני עבדתי לחומר, ניסיתי להסביע את רצונו, אני מוכרחה לומר. והוא זה שלחש לי, והוא זה שאמר לי, ולא רציתי לברבר יותר מדי, כי גם הוא לא היה מהברברנים, חד וחלק. וזה מה שיצא. אז שוב אני אומרת, אם יש למישהו טענות כנגד עובדות, כנגד הקשרים, כנגד... אתם מוזמנים להפנות כל הטענות אליי, אבל האהרון שאני הכרתי היה אהרון מיוחד במינו מבחינה זו, שהמסירות שלו לחברה שבה הוא חי, ואני לא בקיבוץ ואין לי שורשים בקיבוץ, ויש הרבה דברים שאני אולי מכירה בקיבוץ, אבל אני לא חלק מהעניין. לפעמים שאלתי את עצמי, אהרון, שהוא הגיע לגבהים שהוא הגיע,
מה היה קורה איתו אילו היה בעיר? היה לו רכב צמוד, היה לו נהג, היה לו בית נפלא. ושאלתי את עצמי, מה הוא היה אומר אילו הציעו לו? המסקנה שאני הגעתי אליה, ואולי לא נכונה, שוב, זה אהרון שלי, היא שהוא לא היה מסכים. כי הוא רצה את כל אלה בשביל הקיבוץ, לא בשביל אהרון, בשביל הקיבוץ. כי הקיבוץ היה אהרון. ואני מאוד מסכימה עם מה שדודיק אמר, שלפעמים הוא נתן על כתפיו דברים שאולי הוא לא היה צריך בכלל להיות אחראי עליהם. ואף על פי כן הרגיש שזה הוא. וכשהוא כבר לא היה בעשייה, ושוב, כל מה שאני אומרת, זה הכל מתוך ניירת. כשהוא לא היה כבר בעשייה, נדמה היה שדברים מתמוטטים, שזה סוף העולם, מה יהיה? אני מוכרחה לומר שאילו הייתי מחפשת לי סבא, הייתי בוחרת באהרון. תודה. אשמח לשמוע כמה מילים של דוד אמיל, עמנואל, בציה, בן דוד. בבקשה. שאהרון למד איתי בכיתה אחת בסוסטון, בבית ספר המזרחי. אנחנו נפרדנו עם עלייתנו ארצה ב-1932. אני זוכר שהיינו בכיתה ד', כיוון שבארץ קפצתי כיתה. התחלתי ללמוד בכיתה ה'. פרק זמן ארוך, טוב, כילד, פרק זמן ארוך לא ידענו איש את רעי. ילד בן 9 בסך הכל, מה יכול היה? בפעם השנייה, או בעצם, כן, בפעם השנייה, נתוודענו כאשר נודענו שהוא נשאר בחיים. זה היה משהו בסביבות 45, אחרי תום המלחמה. אבל אני לא רוצה לדלג, אני רוצה לומר כמה מילים על סוסנוביץ. ואינני יודע אם זה בא לידי ביטוי בספר. סוסנוביץ, כמה שהיא זכורה לי בתור ילד, הייתה עיר ואם לישראל עם הרבה מוסדות יהודיים. המוסד המרכזי היה בית הספר. והעיר בסוסנוביץ יכולים, כאשר קומץ גדול יותר היו בה, מצאו לנכון יהודים, תלמידי חכמים, להקים בית ספר יהודי. ולמדו בו בין יתר המקצועות החילוניים את השפה העברית והתנ"ך. כבר בכיתות הנמוכות ביותר. בעצם כבר היה אפילו גן ילדים. ועוד הקדמה בבית הספר עצמו. ואם אני יכול לזכור, להיזכר, אנחנו חיינו את ארץ ישראל בתור בית הספר. עם ט"ו בשבט, בקרן הקיימת לישראל, בארץ ישראל. וכל מערכת החיים, מיטב זיכרוני, הייתה העיר